בוקר טוב נירית, תהיה בכיף. בונג'ורנו. בעולם אחר, אתם לא מבינים. רודב על האחת שרי, הגשם ממשיך לרדת. לא, הוא פסק. אה, הגשם פסק? אז אנחנו אופטימיים? כן. Camera on Yurio and action. I am sailing home again. The pen נורא גבוה, נראה לי יותר נכון לכיוון המצלמה. And action. Cut. Okay, herkes bir. Mijot. Mijot. חוון אותי אתם. בואו, סתכלו, סתכלו מה. תנסה להתיישב לא בלי הסיבוב הזה. אפס אחת שלוש ברק, אינטרנט מהיר מהחיים.